תודה. אז התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהאד. אפשר לנצח אותם בקלי קלות, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אני מקווה שלא נזדקק להנהגת התכלית והייחוד שהקדוש ברוך הוא יגיד שאנחנו לא ראויים לגאולה מצד עצמנו, אלא רק למען שמו באהבה. אז לכן אני עובד קשה בשביל להצליח להביא עוד כמה יהודים הביתה, מה שנקרא, כדי שנוכל לעמוד בכל מה שעומד לקרות ובקרוב מאוד. זה עניין של חודשים ספורים עד שיהיה התרחשות בצפון, ואנחנו נעמוד במצב קשה מאוד. צהל יודע לתקוף, אבל לא להגן. ואין הגנה מפני טילים, מה לעשות? אין מה לעשות. יש רק דבר אחד, אם השם ישמור עיר, אז לא צריך את השומר. אבל אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר. לא יעזור שום דבר. אנחנו צריכים רק לפתוח בשם אלוקנו. לא בשוקע איש יחפץ. לא בגבורת הסוס. רוצה השם את יראיו ואת המייחלים לחסדו. אם נהיה חכמים ונפעל כדי שיהיה עוד אחד ועוד אחד, נוכל להביא את הגאולה מהרה. תחשבו רגע, 2000 שנה הקדוש ברוך הוא מחכה לנו בגלל שנאת חינם. 2000 שנה, אתם יודעים מה זה 2000 שנה? אם אבא מגרש את הבן שלו מהבית, שבוע, חודש, שנה, הילד לא דופק, לא שואל מה קורה? 5 שנים, 10, 20, 100, 200, 300 שנה, 500, 1,000, 2,000, איפה אתה? באמריקה. איזה גירוש, איזה גלות, אמריקה. אני באירופה, אני בשוויץ, אני בפינלנד, אני בהולנד, אני באוסטריה. איזה גלות, אבא, זה לא עונש, פנן. רק אל תגיד שבא משיח עכשיו, כי לא מתאים, אני באמצע עסק. אתם מבינים? אבל אתם יודעים, הסטופר אומר שהזמן נגמר. אנחנו נמצאים, על פי התאריך, אחרי כניסת שבת של יום שישי. אחרי חצות יום, סליחה, של כניסת שבת. זאת אומרת, יום השישי, 1,000 השישי, אנחנו אחרי חצות, הערת שבת כבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה להחיש את הגאולה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? תכלה פרוטה מן הכיס. כמו שאמרו חכמים, שבר כלכלי בכל העולם, כל אלה שנמצאים בחוץ למה הלכו לעשות כסף. אין כסף, יש משבר פשיטת רגל של עמים. עכשיו מה אתם מחפשים עוד בגולה? תעלו לארץ. לא תבינו? לא תבינו? אני אפעיל את האנטישמיות נגדכם, ואז בלית ברירה תרוצו לפה אלה שיספיקו. וזה כבר מתחיל. זה כבר מתחיל. אני לא אראה לכם את הסרט, אבל באתר שופר.net תוכלו לראות את הסרט של האנטישמיות אחרי עופרת יצוקה. רבע שעה, רואים מיליונים של בני אדם שרוצים להרוג יהודים, מיליונים, בכל העולם, כולל ארצות הברית, אירופה וכו', בכל העולם. למה? בגלל שהתגוננו והרגנו 1,300 פלסטינים בעזה. אז מה יקרה שתהיה מלחמה עכשיו בצפון? ודאי שהאנטישמיות תהיה הרבה יותר קשה ויותר גרועה. יש מדינות היום בעולם החופשי שכותבים הכניסה לכלבים מותרת ליהודים אסורה היום, כמו שהיה בזמן השואה, שורפים בתי כנסת במדינות, צלבי קרס וכן הלאה. ניסיונות רציחה פה ושם, חלק אתם שומעים וחלק לא. רבע שעה אם אתם רואים אתם לא מאמינים. זה לא היה פעם, זה עכשיו בחודשים האחרונים. רק מה, פה זה מרוכז בסרט, רבע שעה רואים מה קורה, מפחיד.
יש אנשים ראו את הסרט בחול, עולים לארץ מהסרט. וזה מה שאני מציע לכל יהודי שנמצא בגולה ויכול לעלות במהירות, לא להמתין, אין זמן. הקדוש ברוך הוא אומר, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי, פתחי לי, הוא כבר דופק לנו על הדלת הרבה זמן, אנחנו לא מקשיבים. דודי שלח ידו מן החור, הקדוש ברוך הוא כבר הכניס לנו טילים דרך הגג, דרך המרפסת, שלח ידו מן החור, תתעוררו. לא מתעוררים. לא מתעוררים, אין ברירה. תצטרך להיות מלחמה כזאת שתעורר אותנו. 48 נביאים ו7 נביאות שעמדו לעם ישראל לא הצליחו להחזיר את עם ישראל בתשובה, כמו הטבעת של אחשוורוש. כשהסכים להמן וחתם בטבעת המלך, כשהבינו שיש גזירת מוות, כולם חזרו בתשובה. קיבלו את התורה מחדש. טבעת אחת. האיומים האלה לא צחוק ולא סתם. כמו שכתוב בילקוט שמעוני, שמלך פרס יעורר מלחמות בעולם, והתגרו האומות אלו באלו, ותהיה מלחמה כוללת, וישראל יתבהלו, ויאמרו לאן נלך, לאן נבוא, עד שירגיע אותנו מלך המשיח, ויגיד לנו, רבותיי, זה לא בשבילכם, בשביל אומות העולם. אבל אנחנו צריכים לדאוג, הוא בא לציון גואל, הוא שווה פשע ביעקב, מי יביא אותו? אם יש שווה פשע, אם מראים שמוכנים, ומחכים לו, ורוצים אותו, עושים מעשים מעשיים, יש סיבה לבוא. אבל אם לא, אם כל אחד נמצא איפה שנמצא וטוב לו, למה יבוא? צריכים לעבוד על זה. איך עושים? אני אגיד לכם, לחזור בתשובה היום זה אין, כמו שאמרתי שנים הרבה קודם. יגיע היום שלהיות בעל תשובה יהיה אין, לא אאוט. ויעידו היום בתי ישראל שאין כמעט בית שאין שם בעל תשובה. אין בית בישראל שבמשפחה אין בעלי תשובה. זאת אומרת, זו מהפכה שלא הייתה מחורבן בית שני עד היום, וזה מה שהבטיח התורה, אומר הרמב״ם, שישראל בסוף גלותן חוזרים בתשובה ומיד הם נגאלים. אז זאת אומרת, בסוף גלותן עושים תשובה, זה אנחנו רואים, ומיד הם נגאלים, סמוך ונראה. אם כן, אנחנו צריכים להיות מוכנים. למה? משיח בא בהיסח הדעת. גם עקרב וגם מציאה באים בהיסח הדעת. המהרש"א אומר, משיח בא בהיסח הדעת, אלה שחיכו וציפו לו והמתינו ועשו הכל בשביל שהוא יבוא, בשבילהם זה יהיה מציאה, ואלה שלא ציפו ולא הכינו את עצמם ולא חלמו על זה, בשבילהם זה יהיה כמו עקרב, חקיצת עקרב. שלושה באים בהיסח הדעת בבת אחת, משיח, מציאה ועקרב. אבל אני דואג שכל יהודי יזכה לשוב בתשובה, ולא רק זה, אני רוצה שכל אחד יזכה גם להחזיר יהודי בתשובה. מי שזוכה להחזיר יהודי בתשובה הוא בן העולם הבא. מי שרוצה להיות בטוח בעולם הבא, שיחזיר יהודי אחד בתשובה. כיוון שכל הזכויות שלו וזכויות בניו וצאצאיו עד סוף הדורות שלו. איך עושים שכל אחד יוכל לחזור ולהחזיר? עבדנו על זה 8 שנים. והוצאנו עכשיו דבר חדש שנקרא אנציקלופדיה אינטראקטיבית. 2 דיסקים. למי יש בבית אנציקלופדיה בריטניקה? ברוך השם, אין. למי יש אנציקלופדיה תרבות? ברוך השם, אין. אבל אנציקלופדיה כזאת, עוד מעט נגיד, ברוך השם, יש. אנציקלופדיה זה 20 כרכים מלאים אבק, עבי קרס, תופסים נפח במזנון, תופסים שטח, וצריך לנקות אותם כל פסח. ולא קוראים בהם בכלל. פה ב2 דיסקים של DVD, אתם יודעים מה יש בפנים? 82 סרטים וקלטות, עם תוכנה שפותחה 8 שנים.
עם מנוע חיפוש, כל הקלטות הוקלדו, נחתכו לפי נושאים, כל הסרטים נחתכו לפי מקטעים, והתוכנה יודעת לקחת כל נושא שאתה רוצה לדעת, ולהביא לך אותו כתוב ומדבר. אתה רוצה לדעת מה אני אומר על שבת, מה אני אומר על עולם הבא, על תחיית המתים, על סיאנסים, האם תורה מן השמיים, כל מה שאתה רוצה לדעת. האם באת מהקופים? אתה רוצה לדעת? כל מה שאתה רוצה לדעת, אתה כותב, לוחץ אינטר, ואני עונה. שמעתם על דבר כזה בימי חייכם? אנציקלופדיה מדברת. אתה שואל שאלה, והאנציקלופדיה עונה. מדהים. מדהים. 8 שנים. יש בפנים חומר? חומר. ב-5,000 שקל. התוכנה עלתה למעלה מ500,000. אבל עם זה מחיים מתים. עם זה מוציאים מגיהנום, מכניסים לגן עדן, ועם זה זוכים לעולם הבא. יש באנציקלופדיה 1,727 קטעים כאלה שעונים על כל שאלה. אפשר להחזיר בתשובה את הכופר הכי גדול. אם הוא לא מתנגד להכיר את האמת, חבל על הזמן. מדע מול תורה, הכל הכל, כל מה שאתם יכולים לחלום, 30 שנה מקובצים בתוך 2 DVD. לפני חודש, לדאבוני ולצערי הרב, נפטר מורי ורבי הרב הגאון, הרב יהודה שפירא, זכר צדיק לברכה, תלמידו המובהק של החזון איש, זכר צדיק לברכה, שאמר עליו, הוא בני לעולם הבא. לחזון איש לא היו ילדים. והוא אמר על מורי וריבי שהוא הבן שלו לעולם הבא. הוא היה נשיא ארגון שופר למעלה מ-20 שנה. כל מה שעשינו היה מכוחו. הוא היה חומה בצורה לשמור עלינו מכל מרעין בישין, חיצונים ופנימיים, מבית ומחוץ. אפשר לנו להצליח לקרב מאות אלפי יהודים בתשובה. בכל זה שייך לו. לעילוי נשמתו החלטנו שאנחנו עושים מבצע זיכוי הרבים שאין כדוגמתו. האנציקלופדיה הזאת הייתה צריכה לעלות $1,000. וזה מחיר סמלי. החלטנו לצורך זה לזכות הרבים ולהחיש את הגאולה לעילוי נשמתו של הצדיק, שמי שתורם סכום של 100 שקלים בלבד מקבל את האנציקלופדיה מתנה. 100 שקלים בלבד. וזה מכספי מעשר. מי שרוצים לזכות ולזכות, להחזיר בתשובה ושיהיה להם חלק לעולם הבא, הנה ההזדמנות הערב, ירים את היד ויתנו לו אפשרות. תכינו בבקשה שטר של 100 ותקבלו מיד. אלה שרוצים לשלם בכרטיס אשראי יכולים גם כן. אין הרבה, תזכרו, אין הרבה חתיכות, מי שיקדים יזכה. Vishu was for the Yemen, I Vishu was for the Yemen.